שלום וברכה, מסכת סוטה דף ג', אנחנו מתחילים בשורה הרביעית מלמעלה. תניא שנינו בברייתא, היה רבי מאיר אומר, אדם עובר עבירה בסתר והקדוש ברוך הוא מכריז עליו בגלוי. הוא מסביר רש"י, כגון אישה פרוצה שעוברת עבירה בסתר, הקדוש ברוך הוא נותן בלב בעלה לקנות לה, והדבר מתפרסם בגלוי. והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא נטמעה, או עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמעה. ונקט הכתוב לשון ועבר, ואין עבירה אלא לשון הכרזה, והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, ויצב משה ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, ויקלא העם מאבי. הרי שלשון העברה מתייחסת לפרסום הדבר. וממשיכה הגמרא, ריש לקיש אמר, אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו ומעליו ומעל. ומדייק ריש לקיש, תשתה כתיב. שאם הכוונה היחידה של המילה תסתה הייתה שהאישה נטטה מדרך הישר, הייתה התורה יכולה להשתמש במילה תיתה או במילה תסתה בסמך. ומזה שבחרה התורה לכתוב את המילה תסתה עם סין, היא בעצם רמזה לנו שאחרי שהבעל קינא לאישה, האישה הלכה ונסתרה כי היא עשתה מעשה שטות. והדבר נרמז בכך שניתן לקרוא את המילה תשתה. וממשיכה הגמרא, תנא דבר רבי ישמעאל, שנה חכם בבית המדרש של רבי ישמעאל את הברייתא הבאה, מפני מה האמין התורה לעד אחד בסוטה, כפי שלמדנו בדף הקודם, שלאחר כינוי וסתירה, אם יש עד אחד שמעיד שהיא נטמעה, מקבלים את עדותו, מפני שרגליים לדבר. דהיינו שיש יסוד סביר להניח שאכן היא נטמעה. שהרי השתלשלות הדברים הייתה שהבעל קינא לה ולמרות זאת ונסתרה, ועד אחד לבסוף מעידה שהיא טמאה. אמר לי שאל רב פאפא לאביי את השאלה הבאה, והכי כתיבה כינוי בתר סתירה וטומאה הוא דכתיבה. הרי מבחינת סדר הפסוקים, קודם כתוב ועד אין בה, וזה המקור לכך שעד אחד נאמן להעיד באישה שהיא נטמעה, ורק לאחר מכן מופיע עניין הכינוי שכתוב ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו. ואם כך משמע שגם בלא כינוי עד אחד יהיה מהימן לגבי טומאה של האישה. אמר לי, ענה אביי לרב פאפא, שמשמעות המילה ועבר, הכוונה וכבר עבר. ולכן, למרות שהפסוק שמדבר על הכינוי מופיע לאחר המילים ועד אין בה, הרי הוא מתייחס לפעולה שקדמה לכך. כך שמשמעות הפסוק, ועד אין בה, שעד אחד מעיד על טומאת האישה והוא נאמן, והוא מעיד אחר שכבר עבר על הבעל רוח קנאה וקינא את אשתו. מקשה רב פאפא, אלא מעתה לפי ההיגיון הזה, כאשר כתוב נקרא בפנים, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני אדוני, עד הורישו את אויביו מפניו. שהיה משה מצווה את בני גד ובני ראובן לעבור עם יהושע את הירדן, וגם בפסוק הזה מופיעה המילה ועבר. אז האם הכי נמי? האם גם כאן אביי תפרש שהכוונה לדבר שכבר היה, והרי לא ייתכן לפרש כך, שהרי משה אומר להם את הדברים לפני שהם כבשו את הארץ. עונה לו אביי, הטעם שם בציווי של משה לבני גד ובני ראובן, ברור שמדובר על ציווי עתידי, מדכתיב שהרי כתוב, נקרא בפנים, ונכבשה הארץ לפני אדוני, ואחר תשובו, והייתם נקיים מאדוני ומישראל, והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני אדוני. ומלשון הפסוק ואחר תשובו, בהכרח משמע דלהבא שמדובר על אירוע עתידי, וכך נבין גם את המילה ועבר. אלא הכא, אבל כאן בפרשת סוטה, איסל כדעתך כדכתיבי. אם יעלה על דעתך לומר שהסדר הכרונולוגי של הפסוקים מחייב שכתוב ועבר בתר שכתוב טומאה וסתירה, ועל פי זה שאל רב פאפא, אז נלמד שלעולם מקבלים עדות של עד אחד בטומאה. אבל אם כך, כינוי למה לי? איזה עניין יש לבעל לעשות כינוי לאישה אחרי שהיא כבר נסתרה ונטמעה? ולכן בהכרח צריך לפרש שמה שנאמר ועד אין בה, שמתייחס לעדות עד אחד בעניין הטומאה, הוא רק לאחר הכינוי והסתירה. וממשיכה הגמרא, תנא דבר רבי ישמעאל, שנו את הברייתא הבאה בבית מדרשו של רבי ישמעאל. אין אדם מקנא לאשתו, אלא אם כן נכנסה בו רוח. והמקור לכך שנאמר, ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה רוח? מביאה על כך הגמרא שתי דעות. רבנן, ומעיר רש"י שלא מדובר על דעת חכמים מהמשנה, אלא על החכמים מבית מדרשו של רב אשי, שאמרי שמדובר על רוח טומאה. רב אשי לעומת זאת אמר שהכוונה לרוח טהרה. ואומרת הגמרא, ומסתברא, מסתבר לומר,
כמאן דאמר שזה רוח טהרה, שזה דעת רב אשי דתניא, שככה רשנינו בברייתא. על הפסוק וקינא את אשתו ישנה מחלוקת תנאים. דעה אחת אומרת שזה רק רשות ואין חובה לבעל לקנא את האישה, זה דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא לעומת זאת אומר שיש חובה לבעל לקנא לאשתו. עד לכאן לשון הברייתא ומוכיחה הגמרא. היא אמרת בישלמה, נוח לי אם אתה מסביר שהכוונה כמו שאמר רב אשי, שקינא את אשתו זה שעברה עליו רוח טהרה, שפיר. אז מובנת מחלוקת התנאים, האם מותר או חובה לבעל לקנא על אשתו? אלא היא אמרת שהרוח הכוונה לרוח טומאה, כיצד ייתכן לומר שלפי רבי ישמעאל יש רשות לבעל, ולפי רבי עקיבא וחובה לבעל לאיו לאיניש רוח טומאה בנפשי, לקנא לאשתו ועל ידי כך להכניס לנפשו רוח טומאה. ולכן מסתבר כדברי רב אשי שרוח הכוונה רוח טהרה. ואומרת הגמרא גופה, בוא נעסוק בגופם של דברים שהזכרנו קודם, שאמרה הברייתא על הפסוק וקינא את אשתו, שיש בדבר מחלוקת תנאים. האם יש רשות לבעל לקנא? זה דברי רבי ישמעאל, ורבי עקיבא חולק ואומר שיש חובה לבעל לקנא. ומביאה הגמרא שתי מחלוקות נוספות על אותו עיקרון, שכתוב בתורה שלכהן אסור להיטמא למתים, ואומרת התורה, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו אשר לא הייתה לאיש, לה היטמא. וגם במקרה הזה ישנה מחלוקת תנאים, האם יש רשות לכהן להיטמא לאחותו הבתולה, זה דברי רבי ישמעאל, ורבי עקיבא חולק ואומר שחובה עליו להיטמא לה. מחלוקת שלישית על אותו עיקרון, שנאמר לגבי עבד נוכרי, והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם לרשת אחוזה, לעולם בהם תעבודו, ובאחיכם בני ישראל, איש באחיו לא תרדה בו בפרך. וגם במקרה הזה, מה שאמרה התורה לעולם בהם תעבודו, נחלקו התנאים, האם זה רשות דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא לעומת זאת אומר שזה חובה, ולכן אסור ליהודי לשחרר את עבדו הגוי. אמר לי, שאל רב פאפא לאביי, ואמר לה, ויש אומרים ששאל רב מאיר שרשיה לרבה את השאלה הבאה, לימה, האם נאמר שרבי ישמעאל ורבי עקיבא בכל התורה כולה הכי פליגי? שבכל מקום שיש ציווי עשה בתורה, הם נחלקו, דמר שזה רבי ישמעאל אמר שזה רשות, ומר שזה רבי עקיבא אמר שזה חובה? והרי אם כך, אז אין לך בכלל מצוות עשה לפי רבי ישמעאל שהם חובה. אמר לי, ענה לו אביי לרב פאפא, או שענה רבא לרב משרשיה, הכה בקראי פליגי. כאן בשלוש המחלוקות שהוזכרו, מדובר על מחלוקות נקודתיות בהבנת הפסוקים. מבארת עכשיו הגמרא כל מחלוקת בפני עצמה. בסוטה נאמר וקינא את אשתו, כאשר זה רשות דברי רבי ישמעאל, ורבי עקיבא חולק ואומר שזה חובה. ושואלת הגמרא, מה איתם דרבי ישמעאל, שפירש את לשון התורה כרשות ולא כחובה? עונה הגמרא שסבר לרבי ישמעאל כהאי תנא, כשיטת התנא של הברייתא הבאה, דתניא. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כלפי, במשמעות של כנגד מה שאמרה תורה, לא תשנא את אחיך בלבביך, אז יכול הייתי לשאול, כגון זו, האם זה תופס גם במקרה שבעל רואה את אשתו מתנהגת בפריצות? תלמוד לומר, ועבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו, שבמקרה כזה רשאי הבעל לקנא לאשתו, למרות שבהכרח ייתכן שזה יגרום לו לעבור על לא תשנא את אחיך בלבביך. אבל בכל שאר מצוות עשה שבתורה, לא אמר רבי ישמעאל שהם רשות. וממילא שואלת הגמרא, ורבי עקיבא שאמר שזה חובה, מדוע הוא לא לומד כרבי ישמעאל? עונה הגמרא, מפני שכינוי אחרין הכתיב. בפסוק מופיע פעמיים וקינא את אשתו, פעם אחת כפי שלמד רבי ישמעאל לתת רשות לבעל לקנא לאשתו למרות שכתוב לא תשנא את אחיך בלבביך, ופעם אחת נכתבה כדי לחייב את הבעל. וממילא נשאלת השאלה, ורבי ישמעאל, מה הוא לומד מהפעם השנייה שנאמר וקינא את אשתו? עונה על כך הגמרא, איידי דבאי למי יכתב. אגב, כך שהייתה התורה צריכה לכתוב והיא נטמעה והיא לא נטמעה, כדי ללמד אותנו שאף שיש ספק בידינו אם היא נטמעה, בכל זאת הסרה הכתוב מספק. כתיב נמי, כתבה התורה גם וקינא את אשתו. וזה בהתאם לכדתנא דבר רבי ישמעאל, שאמר דתנא דבר רבי ישמעאל, כל פרשה שנאמרה ונשנית בתורה לא נשנית אלא בשביל הדבר שנתחדש בה, ואת שאר הפרטים עליהם חזרה התורה זה רק עבור סיפור מסגרת, ולא מפני שגם בהם מתחדש דבר. עד לכאן פירוש המחלוקת הראשונה בפסוקים בין רבי ישמעאל ורבי עקיבא לגבי סוטה. ועוברת עכשיו הגמרא למחלוקת השנייה. כתוב לה היטמא, כאשר הדבר רשות לפי דברי רבי ישמעאל, ורבי עקיבא אומר שהדבר חובה. ושואלת הגמרא, מה היטמא דרבי ישמעאל?
הרי לכאורה מלשון הפסוק משמע שיש ציווי על הכהן להיטמע לאחותו. מתרצת הגמרא, היידה דכתיב, אגב כך שכתוב. נקרא בפנים, ויאמר אדוני אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא ייטמע בעמיו. דהיינו שאסור לכהן להיטמע למתים, לכן איצטריכה למכתב לה ייטמע, שמותר לכהן להיטמא לקרובים הללו. וממילא נשאלת השאלה, ורבי עקיבא למה הוא לא דורש כרבי ישמעאל? עונה על כך הגמרא שרבי עקיבא דורש מכי זה שכתוב, נקרא בפנים, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו, הרי שמהמילים אם לשארו נפקא, ממילא יוצא לנו שמותר לכהן להיטמא לקרובים הללו. אז אם כך, המילים לה ייטמע, למה לי? אלא בהכרח שהן באות כדי לומר שלחובה על הכהן להיטמא להם. וכמו בפינג פונג חוזרת השאלה, ורבי ישמעאל, מדוע הוא לא דורש כרבי עקיבא? עונה הגמרא שמהמילים לה ייטמע, לומד רבי ישמעאל, לה הוא מטמא, ואין מטמא לאיבריה. שמותר לכהן להיטמע רק אם היא מתה, ואסור לו להיטמע לאחד מאיבריה, שנפל ממנה כאשר היא עדיין בחיים. שהרי לומדת הגמרא בחולין, שאיבר שנפל מן החי מטמא, כמו איבר שנפל מן המת. הפכנו דף, וממילא נשאלת השאלה, ורבי עקיבא, מהיכן הוא ילמד את הדין שלמד רבי ישמעאל מהמילים לה ייטמע, שלכהן מותר להיטמא לאחותו כאשר היא מתה, ולא לאחד מהאיברים של אחותו שנפל ממנה כאשר היא עדיין בחיים. עונה הגמרא, אם כן שהמילים לה ייטמע לא באות ללמד שיש חובה לכהן להיטמע לה, אלא עבור הדרשה שלמד רבי ישמעאל, אז לכתוב רחמנה רק את המילה לה ולשתוק. ואז משמעות הפסוק, לנפש לא ייטמע בעמיו, כי אם לשארו וגומר, ולאחותו הבתולה לה, כלומר לגופה שלם ולא לאיבריה. אלא המילה ייטמע שהוסיף הפסוק למה לי, אלא בהכרח שמע מינה, שיש פה איתור שמלמד שיש חובה על הכהן להיטמע לה. ושואלת הגמרא, ורבי ישמעאל, מדוע הוא לא לומד כרבי עקיבא? עונה הגמרא, היידה דכתב, אגב כך שכתבה התורה את המילה לה, כדי ללמד את הדין שהכהן יטמע לגופה השלם ולא לאיבריה במידה והיא עדיין בחיים, כתב נמי את המילה ייטמע, לכדתנא דברבי ישמעאל. דתנא דברבי ישמעאל, כמו שכבר ראינו, כל פרשה שנאמרה ונשנית, לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה, ולכן אין צורך לדייק מהמילה ייטמע, כפי שדייק רבי עקיבא. עד לכאן הסבר המחלוקת השנייה בפסוקים בין רבי ישמעאל ורבי עקיבא, כיצד להסביר את המילים לה ייטמע. ועוברת הגמרא להסבר המחלוקת השלישית, שנאמר לעולם בהם תעבודו, רשות דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא לעומת זאת אומר חובה. ושואלת הגמרא, מה טעמא דרבי ישמעאל? מדוע הוא פירש את לשון הפסוק לעולם בהם תעבודו כרשות? עונה הגמרא, היידה דכתיב, אגב כך שכתוב, נקרא בפנים, רק מערי העמים האלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. אז איצטריך נמי למכתב. כנגד זה הייתה התורה צריכה לכתוב לעולם בהם תעבוד, כדי למישרי להתיר כאשר אחד מכל האומות שאינו משבעת האומות שהיו בארץ ישראל, שבא לכנענית והוליד ממנה בן, שאתה רשאי לקנותו לעבד. והמקור לכך דתניא, שכך שנינו בברייתא, מניין לאחד מן האומות שבא לכנענית והוליד ממנה בן, שאתה רשאי לקנותו בעבד? תלמוד לומר, נקרא בפנים, וגם מבני התושבים הגרים עמכם, מהם תקנו, ממשפחתם אשר עמכם, אשר הולידו בארציכם והיו לכם לאחוזה. מפני שאצל הגויים הייחוס הולך אחר האב, ולכן גוי שהוא משאר 70 האומות שבא לכנענית, שזה שם קוד לכל אחת מזין האומות שהיו בארץ ישראל שנקראו על שם כנען, הרי הילד נחשב אחרי האבא, ולכן מותר להחיותו לך לעבד. יכול אף הכנעני שבא על אחת מן האומות והוליד ממנה בן, שאתה רשאי לקנותו בעבד? תלמוד לומר, וגם מבני התושבים הגרים עמכם, מהם תקנו, ממשפחתם אשר עמכם, אשר הולידו בארציכם והיו לכם לאחוזה. שרק מן הנולדים בארציכם ולא מן הגרים בארציכם, שאתה רשאי לקנות עבדים רק מבנים שנולדים מארציכם כשהם בני התושבים, דהיינו אחרים שנשאו בארציכם נשים, ולא מן הבנים הנולדים לבני ארציכם במקום אחר מבנות שאר אומות והביאום לבניהם לגור שם. וממילא נשאלת השאלה, ורבי עקיבא מדוע הוא לא למד כרבי ישמעאל? עונה הגמרא שממהם תקנו נפקא. ההיתר להחזיק עבד שאימא שלו כנענית ואבא שלו גוי מ70 האומות נלמד מהמילים מהם תקנו. ואם כך, המילים לעולם בהם תעבודו למה לי? אלא בהכרח שהן באות ללמד לחובה, שאסור לשחרר את העבד הכנעני. חוזרת הגמרא ושואלת, ורבי ישמעאל מדוע הוא לא דרש כרבי עקיבא? עונה הגמרא שרבי ישמעאל דרש דרשה אחרת מהפסוק, בהם ולא באחיכם, שאסור להעביד עבד עברי כפי שמעבידים עבד כנעני.
או שמדובר על עבודת ביזיון, או שמדובר על עבודה שאין לה קצבה. וממילא נשאלת השאלה, ורבי עקיבא, מדוע הוא לא דרש כרבי ישמעאל? עונה הגמרא שאת הדין ולא באחיכם, מסייפא דקרא נפקא. למד רבי עקיבא מסוף הפסוק, שהרי כתוב, ובאחיכם בני ישראל איש באחיו, לא תרדה בו בפרך. אז אם כך שואלת הגמרא, ורבי ישמעאל, מדוע הוא לא למד כרבי עקיבא? עונה הגמרא, היידה דכתיב ובאחיכם. אגב כך שהייתה התורה צריכה לציין ובאחיכם בסוף הפסוק כדי לומר שאסור לעבוד בעבד עברי כמו שעובדים בעבד כנעני, כתיב נמי, אז אגב כך כתבה התורה גם את המילה בהם, לכדתניא דבר רבי ישמעאל, כשיטת הברייתא ששנו בבית מדרשו של רבי ישמעאל, דתנא דבר רבי ישמעאל, כל פרשה שנאמרה ונשנית, לא נשנית אלא בשביל דבר שנתחדש בה. ואל תדייק הלכות מהחזרה על סיפור המסגרת. וממשיכה הגמרא, אמר רב חיסדא, זנותא בביתא כקריא לסומסמה. כאשר יש זנות בבית, היא מחריבה את הבית כמו תולעת של סומסומים האוכלת אותם. ואמר רב חיסדא מימרה נוספת, תוקפא בביתא כקריא לסומסמה. כשיש כעס בבית הוא מחריב את הבית כמו התולעת שאוכלת את הסומסום. ואומר דוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי, שעל פי מחקר שהתבצע באוגנדה, ששם הסומסום הוא גידול חשוב מאוד, נמצא שהמזיקים העיקריים של הזרעים שמאוחסנים היו מין של חיפושית הקמח ואש השקד. ומכיוון שמינים אלו הם קוסמופוליטים ומתקיפים סוגי מזון שונים, סביר מאוד שאליהם התכוונה הגמרא. ומסייגת הגמרא, אידי ואידי באיתתא. מה שאמרנו שהכעס והזנות מחריב את הבית, זה דווקא כאשר האישה היא זאת שמזנה או כעסנית. אבל בגברא לטלן בה. אבל אם האיש הוא הכעסן או חס וחלילה המזנה, לא על מקרה כזה נאמר שהבית חרב. הוא מסביר רש"י, לפי שהאישה מתעסקת בזנוניה ואינה עושה את מלאכתה ולא משמרת ביתה ומפקרת את הבית של בעלה למנאפים. ומביאה הגמרא מימרה נוספת ואמר רב חיסדא, בתחילה קודם שחטאו ישראל הייתה שכינה שורה עם כל אחד ואחד, והמקור לכך שנאמר, נקרא בפנים, כי אדוני אלוהיך מתעלה בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. אז כיוון שחטאו, נסתלקה שכינה מהם, שנאמר, ולא יראה בך ערוות דבר, כי אם כן, ושב מאחריך. וממשיכה הגמרא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל העושה מצווה אחת בעולם הזה, מקדמתו והולכת לפניו לעולם הבא. והמקור לכך שנאמר, פסוק בישעיהו נקרא בפנים, אז ייבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. וחס ושלום, וכל העובר עבירה אחת בעולם הזה, מלפפתו והולכת לפניו ליום הדין. והמקור לכך שנאמר, פסוק באיוב, ילפתו אורחות דרכם, יעלו בתוהו ויאבדו. רבי אלעזר מוסיף ואומר, שקשורה בו העבירה ככלב, שנאמר, ויהי כדברה אל יוסף יום יום, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה. ודרש רבי אלעזר לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עמה לעולם הבא. וחוזרת עכשיו הגמרא לדון במספר עדי הטומאה. תנן הטעם ששנינו שם בדף ל"א על מה שאמרה המשנה, שכאשר עד אחד אומר ראיתיה שנטמעה, מאמינים לו והיא לא הייתה שותה את מי המים המרים, שהיה בדין, שלכאורה היה צריך לומר את הקל וחומר הבא. ומה העדות הראשונה? על כך שהאישה נסתרה, שאין העדות הזאת אוסרתה איסור עולם, שהרי היא עדיין מותרת לבעלה ולאכול בתרומה עם בעלה כהן, ובכל זאת העדות הזאת אינה מתקיימת בפחות משניים. אז עדות האחרונה, שהיא העדות על הטומאה, שאוסרתה איסור עולם, אז אינו דין שלא תתקיים בפחות משניים. וכנגד הקל וחומר הזה תלמוד לומר, באה התורה ואמרה ועד אין בה, אלא כל עדות שיש בה על כך שהיא נטמעה מקבלים. ואומרת עכשיו המשנה קל וחומר הפוך, וקל וחומר לעדות הראשונה, שהרי מעתה. ומה העדות האחרונה שאוסרתה איסור עולם, שהרי בעקבות העדות הזאת היא אסורה על בעלה, ואם בעלה כהן אסור לה לאכול בתרומה, ומתקיימת העדות בעד אחד, אז עדות הראשונה שאין אוסרתה איסור עולם, שהרי לאחריה היא מותרת לבעלה ומותרת לאכול בתרומה במידה והוא כהן, אז אינו דין שתתקיים העדות הזאת בעד אחד. וכנגד הקל וחומר הזה תלמוד לומר, באה התורה ואמרה לגבי אישה שמקלקלת ובעקבות כך בעלה מגרשה, כי מצא בה ערוות דבר. ולהלן הוא אומר, לגבי דיני ממונות, על פי 2 עדים או על פי 3 עדים יקום דבר. ולומדים גזירה שווה מהמילה דבר שנאמרה בשני הפסוקים. מה דבר האמור להלן? לגבי עדות ממון הוא דווקא על פי 2 עדים, אף כאן בעדות שקשורה לטומאה רק על פי 2 עדים. מקשה הגמרא, מדוע צריך ללמוד את הדבר בגזירה שווה?
היי, האם זה מכי מצא בה ערוות דבר נפקא הוא נלמד? והרי מבה נפקא, הדבר נלמד מהמיעוט בה שנאמר ועד אין בה, בה ולא בכינוי, בה ולא בסתירה מבא אלי. שנלמד שצריך שני עדים להעיד על הסתירה ולא מספיק עד אחד, מהמיעוט של המילה בה. ומדוע למדה המשנה את הדין הזה מגזרה שווה? מתרצת הגמרא, הכי נמי כאמר. כך גם התכוונה המשנה לומר, שהסיבה לדחות את הקל וחומר, זה אכן מפני שתלמוד לומר בה, ולומדים בה ולא בכינוי, בה ולא בסתירה. והמשך המשנה בעצם בא כתשובה לשאלה שלא נמצאת בפנינו, וטומאה בעלמא, שיש עליה עדות, כאשר היא בלא כינוי ובלא סתירה לפני כן, דלא מהימן בה עד אחד מנהלן. מה המקור לכך? על זה ענתה המשנה, שנאמר כאן כי מצא בה ערוות דבר, ונאמר להלן בדיני ממונות על פי שני עדים או על פי 3 עדים יקום דבר, ולומדים בגזרה שווה, מה דבר האמור להלן? מדובר בעדים 2, אף כאן בעדות טומאה שהיא לא אחרי כינוי וסתירה, דווקא על פי עדים 2. עד לכאן דף ג'. למעוניינים בהרחבה, דימה רבי אלעזר, אדם שעובר עבירה אחת בעולם הזה, כאילו העבירה קשורה בו ככלב. דוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי מביא על הדבר 4 הסברים. ההסבר הראשון הוא ההסבר הפשוט שהכלב, חברו הטוב ביותר של האדם, כרוך אחריו והוא מלווה את בעליו לכל מקום שאליו הוא הולך. הצעה זו נראית דחוקה מעט אם נתייחס לתפקידו והתנהגותו של הכלב בתקופת חז"ל, כי מסתבר שהכלבים באותה עת לא שימשו כחיית מחמד, אלא נועדו לשמירה, ולכן הם שהו בחצרות הבתים או במחסנים. הם היו תוקפנים ומאיימים, וקשה להניח שנהגו לבלות בחברתם בדומה לכלבים בימינו. קשר אפשרי נוסף זה בין הכלב לאדם שהוא מזהה כמי שמאכיל אותו. אפשרות שלישית להסביר זה העובדה שהכלב היה בעל החיים היחיד שהתנאי לגידולו היה קשירה, כפי שאומרת המשנה במסכת בבא קמא, לא יגדל אדם את הכלב אלא אם כן היה קשור בשלשלת, וייתכן אם כן שהביטוי קשורה בו ככלב נובע מהעובדה שהכלב הוחזק או הובל קשור. ההסבר הרביעי, שאולי ההקשר של דברי רבי אלעזר מרמז על האפשרות שהכוונה לקשר שקיים רק בכלבים, והוא מאפיין עבירה מיוחדת שעליה דיבר רבי אלעזר. העבירה היא כנראה גילוי עריות, וכך גם ניתן להבין את הראייה מהמעשה של אשת פוטיפר, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עמה לעולם הבא. הרעיון הזה עולה במפורש גם ממדרש תנחומא, וכך אמר ליוסף, אפילו פנויות שלכם אסורות לנו, כל שכן אשת איש, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עמה לעולם הבא בגיהנום. ממה שאמר הכתוב להיות עמה, את למד שהבעל עובדת כוכבים, קשורה בו ככלב וכו'. ההקשר לאיסורי עריות רומז למצב מיוחד שקיים בכלבים, והוא נובע מהמבנה האנטומי המיוחד של אברי ההולדה שלהם. מבנה זה מפעיל מנגנון המחבר בין הזכר והנקבה במשך זמן ממושך יחסית למיני בעלי חיים אחרים. בני הזוג נשארים מחוברים זה לזה עד כחצי שעה מבלי שהם יכולים להתנתק. בדרך זו הבין את הביטוי המהרש"א בחידושי אגדות, וכך הוא כותב. רבי אלעזר הוסיף לומר, בעבירה קשורה בו ככלב, כמו שהכלב נקשר לגנותו בתשמיש, כן הבועל הכנענית, אורלתו מבשקר לי להיות עמה בעולם הבא. בפירוש הדבר, רצה לומר שהעבירה דבוקה בו לעולם, לפרסם חטאו בעולם הזה, ויאליף לי, לומדים את הדבר מזה שכתוב לשכב אצלה, ולא כתיב לשכב עמה כמו שכבה עמי. ואמר עוד מאיתורא דלהיות עמה, שהיא קשורה בו עוד, להיות עמו גם בגיהנום לעולם הבא. והוא מסיים וקל להבין.